אלברט. אני מנהלת את תחום הערכה מעצבת באגף מבחנים ברמה. נמצאות מרמה גם עדיל שחברי ולירז מאור, ונמצאת איתנו המרצה שלנו, דוקטור תמי סבג שושן, חוקרת אוריינות שפה והבנת הנקרא, עם ניסיון רב שנים בהדרכה והוראה, ובעיקר בפיתוח תוכניות התערבות. וביחד אנחנו צוות הערכה מעצבת ברמה, הערכה שרואה לנגד עיניה את התלמיד ומבקשת את הדרך לקדם כל תלמיד מהמקום שבו הוא נמצא. מהמזכירות הפדגוגית, אני לא רואה אתכם, אבל יודעת שאתם כאן, נמצאת דוקטור לימור קולן, מפמרית שפה עברית ביסודי, וצוות שפה יעל נדלר, אורית רוזנר, אילנה קלר. אנחנו מזמינות אתכן להתרווח וליהנות מהמפגש, מההרצאה של תמי. יש לנו את המייל שלכם, בסוף המפגש אנחנו נשלח לכם גם את המצגת, גם הקלטה של ההצגה, גם חומרים נוספים. יהיה זמן לשאלות בסוף, תכתבו את השאלות שלכם בצ'אט, כי אנחנו הרבה אנשים ואולי יהיה קשה לדבר. בואו נתחיל, תמי בבקשה, אלייך, לכתוב בשגרה. תודה הדס, אז שלום לכולן, לכל מי שהגיע. מאוד משמח לראות גם את הנוכחות המרשימה בהדרכה הזו. זו הדרכה חוזרת בנושא, ואנחנו מאוד מאוד שמחות לראות שיש הדים חיוביים ורצון מאוד כן שלכם לקבל הדרכה, להשתלם, להתמקצע, להתפנות בשעה כזו לאחר יום עבודה, לא מובן מאליו, ואנחנו מאוד מעריכות את הנוכחות שלכם כאן, אנחנו ממש מקוות שיהיה מפגש בעל ערך. אז באמת אנחנו בימים מאוד מורכבים למדינת ישראל, ימים של עצב מאוד מאוד גדול ודאגה, ונשאלת השאלה למה הדרכה ולמה הדרכה בכתיבה בכלל. אז למה הדרכה? כי אנחנו יודעות שהשגרה היא חזקה, השגרה היא חזקה והיא מאוד קשורה לחוסן הנפשי, וחשוב שאנחנו נחזור לשגרת עבודה. אנחנו רואים את זה גם על התלמידים שלנו, כמה שהשגרה נותנת חוסן וכוח, אז לכן אנחנו כאן. ולמה כתיבה? כי כתיבה היא התפר המדויק שבין שגרה לחירום. כתיבה היא מאפשרת מפגש אינטימי של מורה עם התלמידים שלה, מאפשרת ביטוי אישי, מאפשרת בחירה, וזה בדיוק המשימות שיכולות להתאים בכל יום בשנה, וגם בימים שהם יותר מורכבים מבחינה רגשית, מדינית, לאומית. אז אנחנו כאן בהדרכה בנושא מבדקי כתיבה, מבית ועד ו'. אני רוצה לפתוח בשיר מקסים שכתבה ילדה מיוחדת, כתבה את השיר עדי הראל. עדי הראל היא תלמידה בכיתה א', שהיא כתבה שיר בהקשר למלחמה, והעידה שמאוד מאוד קשה לכתוב שיר על מלחמה מבלי להשתמש במילים של מלחמה. אז אני אקריא את השיר של עדי. כוכב בלב, יש לי כוכב בגוף שעוזר לי לבקש משאלות, וגם לכם יש. נצנצים נופלים על הכוכב, זה נעים. הכוכב יעשה לכם טוב בלב. אני אוהבת אתכם מכל הלב. אז זה שיר מקסים של ילדה קטנה עם לב גדול, שמנסה באמת לשדר המון אופטימיות ותקווה, ואני מאחלת לכל אחד במילותיה של עדי, שכל אחת שנמצאת כאן תמצא את הכוכב שבלב שלה, ושיהיו לנו המון המון נצנצים ואופטימיות בימים אלו. אז אני בטוחה שהשיר הזה שיצא מליבה של ילדה קטנה חדר ללבבות שלנו. אז אנחנו נתחיל בהדרכה. להדרכה יהיו 3 חלקים. בכל חלק תהיה שאלה מרכזית שעליה אנחנו נדון. החלק הראשון נדבר על השאלה של הלמה. למה חשוב לטפח כתיבה? החלק השני נדבר על איך מלמדים כתיבה ואיך מתכוננים לקראת כתיבה, ויהיה פה גם שלב של הדגמה. החלק השלישי ידבר על תהליך של הערכה, איך אנחנו מעריכים כתיבה, ונתייחס גם למכוונים ולסוגיות שעולות בהקשר הזה. בעצם בכל שלב בהדרכה יהיה פה גם הדגמות וגם שימוש בכלים מגוונים. אני בטוחה שגם מי שהיה בהדרכות קודמות שלנו בהקשר של כתיבה, אני בטוחה שתמצאו פה דברים חדשים, דברים שמאוד מאוד יעניינו ויקדמו את העשייה, בגלל זה בכל פעם שאנחנו מקשיבים להדרכות מעין אלו, בכל פעם אנחנו מפנים יותר קשב לדברים שכרגע יותר מעסיקים אותנו בתהליכי הוראה, ואני בטוחה שכל אחד שנמצא כאן יוכל למצוא ערך ומשמעות. אז אני מאחלת לנו שעה של משמעות והנאה ועניין, וכאמור כל החומרים כפי שהדס ציינה יישלחו לכל הנרשמים. אז נצא לדרך.
אז נתחיל מהחלק הראשון של למה חשוב לטפח כתיבה. על פניו זה נראה כאילו שאלה טריוויאלית, מה זאת אומרת למה חשוב? ברור שזה חשוב כי כתיבה היא חשובה, אבל אנחנו באמת מאמינים פה בתחום הערכה מעצבת, שחיבור לרציונל, חיבור לתפיסות מאוד מאוד מניע מוטיבציה ומאוד מאוד מקדם עשייה, גם שלכן כמורות וגם של התלמידים. אז בואו רגע נתחבר באמת ללמה, לתפיסה ולרציונל. אז למה חשוב לטפח כתיבה? מפני שהכתיבה היא מיומנות חשובה. אנחנו בדרך כלל תופסים כתיבה כמיומנות שקשורה לבית הספר. למדנו לכתוב בבית הספר, בעיקר העיסוק בגיל הבגרות ובמסגרת בית הספר, אבל הכתיבה היא לא שייכת רק לבית הספר. הכתיבה היא משימה שמשרתת אותנו לאורך כל החיים, בכל שכבות הגיל, גן, בית ספר, חטיבה, תיכון, לאחר מכן באוניברסיטה, בעבודה, בחיים שלנו, בהקשרים שונים, בעבודה, בבית, במסגרות שונות, ואנחנו משתמשים בכתיבה לא רק ממטרת בית ספר. ולצורך העניין אנחנו באמת משתמשים בכתיבה לשלושה תחומים מרכזיים. התחום הראשון זה התחום של התקשורת. אנחנו כותבים כדי ליצור תקשורת, בטח בעידן כמו של ימינו, שהכל דרך הרשתות החברתיות והוואטסאפים וכתיבה. הכתיבה היא מאוד חשובה גם לצורך תקשורת עם אנשים קרובים, וגם לצורך תקשורת עם גופים יותר פורמליים, לצרכים כאלו ואחרים. הכתיבה היא חשובה גם כביטוי עצמי, כשאנחנו רוצים להביע את עצמנו ולא רק בשיח הדבור אלא בשיח הכתוב, זה מקום לפורקן, זה מקום לביטוי אישי, ליצירתיות ולהעצמה, וכמובן שהכתיבה משרתת גם למטרות למידה וארגון ידע. תחשבו על תלמידים, ככל שהם עולים בשכבת הגיל, אם הם יכולים ללמוד ללא יכולת לסכם או למזג מידע, כמה שהיכולת כתיבה תורמת ותומכת בתהליכי הלמידה. לא נוכל להגיע להישגים גבוהים בלמידה לולא היכולת בכתיבה. ובעצם הכתיבה היא מיומנות כל כך חשובה בחיים שלנו, בתפקוד של כל אדם בחברה באשר הוא, וללא כתיבה, ללא ספק התפקוד שלנו יהיה מונמך יותר. אז הכתיבה היא חשובה. וגם שהיא חשובה היא גם מאוד מאוד מורכבת, ולא סתם מכנים אותה פסגת האוריינות. בעצם הכתיבה מתחילה מתהליך מנטלי של מחשבות, רעיונות, שהולכות ולאט לאט מתגבשות לכדי איזשהו רעיון וצורך. אנחנו עוברים לשלב שבו אנחנו צריכים להגדיר לעצמנו את מטרת הכתיבה, למי אני כותב, לאיזה מטרה אני כותב, באיזה סוגה אני צריך לכתוב. אני מתחילה לארגן את הרעיון ואת המסר שאני רוצה להביע, תוך כדי חשיבה על הכתיב, על האיות, על הניסוח של המשפטים, על התחביר, ותוך כדי הכתיבה אני גם מתבצע תהליך של בקרה ושכתוב. אני חוזרת וקוראת, אני רוצה לתקן, אני רוצה להוסיף, אני רוצה לחדד דברים, וכל התהליך הזה הוא תהליך שמתחיל כאמור ממחשבות ועד לכדי ייצוג גרפי, והתהליך הזה מתרחש בתהליך שהוא ספירלי, הוא לא לינארי, וכאמור הוא שלב שהוא מאוד מאוד מורכב. אז אמרנו שהכתיבה היא חשובה ושהכתיבה היא מורכבת, וחשוב ללמד כתיבה כי היא התפתחותית. אנחנו רואים גם במחקרים וגם כאן ברמה בפיתוח של כל המבחני הכתיבה, שהכתיבה לא נראית אותו דבר, ובכל שכבת גיל אנחנו נראה מאפיינים שונים, אנחנו נראה יכולות שונות לצד אתגרים שונים. בראשית הכניסה לבתי הספר, כיתה א' ב', הם שנים שמאופיינות בלומדים לקרוא ולכתוב, שעיקר המטרה היא ללמוד לקרוא ולכתוב. אנחנו לומדים את הצופן האלפביתי, אנחנו לומדים לחבר את הצלילים, את האותיות עם התנועות, לכדי מילים, לכדי משפטים, ובהדרגה לכדי טקסטים יותר קצרים. וככל שעולים בגיל, משכבה ג' ואילך, הכתיבה היא כבר פחות, והקריאה היא פחות המטרה, הם יותר האמצעי. אנחנו בעצם קוראים וכותבים כדי ללמוד. ואנחנו יודעים שככל שאנחנו עולים משכבת הגיל, אנחנו נראה שיכולות הקריאה והכתיבה הן משתכללות, ואז התלמידים יכולים לפנות יותר קשב לתהליכים גבוהים ולחשיבה, ולא רק ליכולת הפענוח והכתיב. ככל שעולים בגיל, התלמידים נחשפים לטקסטים כתובים, מסוגים שונים, לתחומים שונים, הידע העולם שלהם הולך ונעשה רחב יותר, הידע הלשוני והאורייני הופך להיות משוכלל יותר, ולצד גם היכולות החשיבה ויכולות הניהוליות. אפשר לומר באופן כללי שככל שעולים בגיל, אנחנו נראה טקסטים שהם עשירים יותר, עם אוצר מילים שהוא רחב יותר, משלב לשוני גבוה יותר, רעיונות שהם מורכבים יותר, ובאמת אפשר לראות התפתחות מאוד מרשימה ביכולת הכתיבה.
אבל יש ציר אחד שהכיוון שלו הוא כיוון הפוך, שהוא פחות אופטימי, וזה הציר של המוטיבציה והמסוגלות. אנחנו יודעים שככל שעולים בגיל, יש ירידה בתחושות החיוביות, במסוגלות, במוטיבציה, וככל שעולים בגיל, תלמידים פחות עם רצון להתנסות בכתיבה, לבצע משימות כתיבה. אנחנו באמת, כל אחת פה שנמצאת, כל אחת מהמורות, מהרכזות, צריכים באמת לחשוב איך אנחנו כאנשות חינוך יכולות לטפח את הכתיבה לצד שמירה על מוטיבציה ועל טיפוח של מסוגלות ויכולת והבנה של החשיבות של הכתיבה בחיים. אז למה עוד כתיבה? אז אמרנו שהכתיבה היא כחשובה והיא מורכבת והיא התפתחותית והיא נראית אחרת, וגם כי אנחנו באמת צריכים לדעת שבכדי לקדם כתיבה אנחנו צריכים לאפשר הזדמנויות לכתיבה. הכתיבה לא מתפתחת מאליה. אם תלמידים לא יתנסו במגוון הזדמנויות לכתיבה, הם לא יוכלו לשפר את הכתיבה שלהם. אנחנו בעצם יודעים שיש שני מנועים מרכזיים שבזכותם אפשר לקדם כתיבה. אז המנוע אחד אומר, אנחנו צריכים באמת לחשוף את התלמידים כקוראים, שהם יקראו טקסטים שונים ויזהו סוגים שונים של כתיבות ומטרות שונות ואופנים שונים שבהם מתנסחים. לצד זה הם צריכים להתנסות, הם צריכים להתנסות בכתיבה. אבל בפועל אנחנו באמת רואים ואנחנו עדים שהכתיבה היא לא מיומנות שהיא נוכחת מספיק בהוראה. אנחנו כמורות שפה מאוד משקיעות בקריאה, ביכולת לקרוא בצורה מדויקת ובשטף, מאוד משקיעות באסטרטגיות הבנה ובפיצוח של שאלות, בהבנת הנקרא מסוגים שונים וברמות השונות, ופחות משקיעות בתהליכי כתיבה. אז זה לא נוכח מספיק, והיא גם מיומנות שהיא מאוד עמומה בהוראה. איך מלמדים כתיבה? אם הכתיבה היא תהליך שהוא מנטלי שמתחיל בראש, איך אני כמורה, מישהו חיצוני יכולה לבוא ולעזור בכתיבה, ואם כבר התלמידים התנסו וכבר כתבו, ואני מקבלת שלל תוצרי כתיבה, אז איך אני יודעת כמורה להעריך? אני קוראת תוצרים, ואיך אני יודעת להעריך אם זה טוב, אם זה לא טוב? בדרך כלל ההתרשמות היא מאוד כללית, מאוד אמורפית, ובאמת אנחנו רואים פה את התסכול והיעדר מוטיבציה, גם של המורים וגם של התלמידים. אז אנחנו ננסה עכשיו לעבור, אחרי שראינו כמה שהכתיבה היא באמת חשובה, בואו נרגע ננסה לעצור על השאלה השנייה, אז איך נכון ללמד כתיבה? ואיך אנחנו כמורות יכולות להתכונן בתהליך הוראה למשימת הכתיבה? אז אמרה דוקטור עמליה בר-און, שהיא היושב ראש של כל הוועדות פיתוח בנושא מבדקי הכתיבה, הגדירה מאוד יפה את המטרות שלנו בהקשר לתהליכי הוראה בכתיבה. אז המטרות שלנו כמורות באמת היא להעצים, לטפח ולפתח את מה? את הרצון לכתוב, את ההנאה מכתיבה ואת הכתיבה עצמה. כלומר נכנס במטרות האלו גם את הצורך לטפח מוטיבציה, לטפח מסוגלות, לצד טיפוח של הקשירות, של המיומנות של הכתיבה. ויש פה גם במשפט את ההבנה שיש פה שונות מאוד מאוד גדולה, כי יש תלמידים שאוהבים לכתוב וצריכים רק לטפח ולהעצים, ויש תלמידים שמאוד קשה להם לכתוב וצריכים יותר קביים וצריכים יותר פיגומים ותמיכה שלנו כמורים, ובתוך כל השונות הזאת להביא את התלמידים גם בהעצמה, גם בטיפוח וגם בפיתוח הרצון, ההנאה והכתיבה עצמה. אז איך אנחנו עושים את זה? אז התפיסה המקובלת היא שאנחנו לא מלמדים כתיבה, אנחנו יוצרים הזדמנויות. אנחנו ניצור הזדמנויות לכתיבה ולשיחה על הטקסטים. ובעצם כל המבדקי כתיבה בפיתוחה של רמ"ה בעצם דוגלת בתפיסה הזו. אנחנו לא מלמדים את התלמיד איך לכתוב, אנחנו מאפשרים לו הזדמנויות להתנסות באמצעות שלל משימות כתיבה, ואנחנו יוצרים את ההזדמנויות לשיח של המורה עם התלמיד בהקשר למשימות כתיבה. אז איך עושים את זה? בעצם כשאנחנו מדברים על משימת כתיבה, יכול להיות שמה שעולה כרגע בראש שלנו זה הפעולה עצמה שהתלמידים כותבים, אבל למעשה התהליך הוא הרבה יותר ליניארי והוא לא מתנקז רק בתהליך של הכתיבה עצמה. התהליך הזה בעצם מתחיל משלב ראשון של שיח התרמה, שבחלק הזה אנחנו יודעים שאנחנו בעצם צריכים להניע את הכתיבה, לעזור לתלמיד לארגן את המחשבות שלו ואת הכיוונים שלו לקראת ביצוע משימת הכתיבה. זה השלב הראשון, ההתרמה. בשלב השני אנחנו נאפשר מגוון הזדמנויות והתנסויות במשימות כתיבה שונות ומותאמות לגיל התלמידים.
והכתיבה לא מסתיימת כאמור כאן. התהליך הכתיבה ממשיך לשלב של הערכה. המבדק נותן לנו את האפשרות לדעת ולהתבונן. תלמיד כתב תוצר, הוא השקיע מאמצים כבירים בתוצר הזה, אז איך אנחנו כמורות יכולות להתבונן בתוצר הזה דרך מגוון אפשרויות והתייחסויות, ולאחר מכן, אחרי שתהליכי הערכה, איך אנחנו יוצרים משוב, בין אם זה משוב כתוב על התוצר עצמו, או בין אם זה משוב בשיח עצמו של מורה והתלמיד סביב התוצרים שהוא כתב. המבדקים של רמה באמת זה המבדק היחיד שפותח ברמה עד כה, שפותח בראייה רחבה של מכיתה א' שיוצא ממש לאור בקרוב ועד כיתה ו', שזה גם לממלכתי וגם לחרדי, וגם לדוברי ערבית. בעצם האפשרות שהכלי הזה הוא כלי התפתחותי מאפשר פה יצירה של מודל התפתחותי, שמצד אחד אנחנו רואים פה תמונה שלמה שמתחילה מאלף ועד ו', שפה שהיא אחידה, שפה שהיא משותפת בכל אחד מהמבדקים, עם אותם עקרונות בכל אחד המבדקים, בכל אחד מהשכבות, עם ההתאמות השונות. לצד זה, הכלי הזה גם מאפשר לנו בכל שלב גיל לראות מה מיוחד ומה מאתגר, ומה כרגע מצופה מתלמיד, באיזה שלב מצופה ממנו לכתוב טקסטים מאפיינים מידעים, או טקסטים מאפיינים רפלקטיביים, מתי המעבר מנושאים שהם קרובים לעולמם, נושאים שהם יותר רחוקים וקשורים לדילמות חברתיות למשל. אז כל זה בעצם מאפשר לנו את השיח בין שכבות הגיל. ובעצם כשאנחנו עוברים לשכבות הגיל אפשר לראות פה את ההתפתחות על פני 3 צירים. ציר אחד מתייחס לגיל הלומדים, מכיתה א' עד כיתה ו', הציר השני מתייחס לסוגות של הכתיבה, מאפיינים סיפוריים, מאפיינים מידעים ומאפיינים רפלקטיביים, וככל שאנחנו נעלה בגיל אנחנו נראה מורכבות הולכת וגדלה של הנושאים שהתלמידים צריכים לכתוב. אני אראה לכם כאן לדוגמה את מסיבות הכתיבה מכיתה ב' עד כיתה ו', אז כאמור אנחנו נראה שבכיתה ב' רוב מה שהם יכתבו זה יהיה סביב מאפיינים סיפוריים, כתיבה של על עצמי כמו על חיית המחמד, הם יכתבו בעקבות תמונה או בעקבות כותרת. עם המעבר לכיתה ג' ד' נכנס לנו כאן סוגה חדשה, כתיבה של מאפיינים מידעים, לכתוב על בעל חיים או לכתוב על חוג, והנושאים כאן הם בזיקה לתוכנית הלימודים, וככל שעולים בגיל, כאמור כיתה ה' ו', נכנסת כאן סוגה נוספת, מאפיינים רפלקטיביים, וגם יש פה השתכללות של הכתיבה עם מאפיינים מידעים. אז יש לנו כאן גם את הטבלה של פה שכבות ב' עד ו', וגם יש לנו באופן דומה גם למגזר החרדי, וכאמור יש את זה גם לדוברי ערבית. אז מה המבדק כולל? תמונת על כזו. אז לכל מבדק מבית ועד ו', וכאמור גם לאלף, יש מדריך למורה מאוד מאוד מפורט שמציג את כל העקרונות ואת כל הדגשים ואת כל המשימות בצורה מאוד מאוד נרחבת. יש לנו אוסף של משימות כתיבה לכל שכבת גיל עם חוברת דוגמאות. חוברת דוגמאות זה תלמידים בשכבת הגיל הספציפית שפשוט התנסתה ביחידות האלו וכתבה תוצרים, ויש כאן ממש דוגמאות מנותחות, תלמידים שכתבו תוצר מסוים עם ניתוח מקצועי ונרחב שיכול באמת להביא לכם תמונת מצב שהיא רחבה יותר, ותוכלו ללמוד מתוך הדוגמאות ומתוך המחבן, תוכלו ללמוד איך אפשר להעריך ועל מה להתבונן ולהסתכל. בכל אחד המבחנים יש לנו דף תצפית ותיעוד שמאפשר להתבונן בתלמידים בזמן שהם כותבים, מכוונים שמותאמים לפי הסוגה ולפי הגיל. כאמור, יש פה המון כלים שכל כלי מאפשר לכל אחד מכם לקחת, להתנסות וללמוד. איפה הכלים הללו נמצאים? אז באופן המאוד מאוד טבעי נמצאים גם באתר של רמה. אם אתם תיכנסו לאתר של רמה, תחת הערכה פנימית, מבדקים, אתם תראו את כל המבדקים לפי שכבות גיל, כיתה ב', ג', ד' וה' ו', ואני רוצה להציג לכם פיתוח חדש של רמה, קטלוג מבדקי הכתיבה, שבעצם המטרה של הקטלוג היא לאפשר נגישות מאוד מאוד גבוהה עם החומרים. אז אני רגע רוצה להדגים, אני אצא מהקישור. מעולה.
אז בעצם מה יש לנו בקטלוג? אתם תראו כאן בפתיח מספר לשוניות, לשונית אחת שמדברת על מבדקי הכתיבה, שתכף אני אכיר לכם אותם, התפתחות הכתיבה, קורס מבדקי הכתיבה, ואת אותו דף בית, שאת אותו דף קטלוג, גם לדוברי ערבית. בעצם הקטלוג הזה מלווה בסרטונים קצרים, שבאמת מסבירים באופן מאוד קצר ונוח על מבדקי הכתיבה. יש לכם פה הסבר על כל אחד מהשלבים, התרמה למשל, בכל אחד יש לנו סרטון קצר שמסביר מה אומר השלב הזה, מהם העקרונות, מה חשוב לזכור. אז למשל כאן התרמה, מה המטרות השיחה, מה ההרכב, איזה עזרים עומדים לרשותנו, כנ"ל לגבי הכתיבה, הערכה על מה אנחנו מתבוננים ואיך מתבוננים, יש פה מידע מאוד מאוד קצר, מאוד מזוקק על כל אחד מהשלבים. החלק המרכזי של הקטלוג שלשמו בכלל הוא פותח, מאפשר לנו למצוא את משימות הכתיבה. אז אם אני עכשיו מחנכת כיתה ה', אז אני יכולה לבחור חינוך ממלכתי אני רוצה, כיתה ה', חיפוש, והנה יופיעו כל המשימות שפתוחות בפני תלמידים בכיתות ה'. אני יכולה לבחור למשל משימה, פסולת פלסטיק, ואתם תראו כאן דף ייעודי למשימה. כאן יופיע לכם גם הסבר על המשימה עצמה, יופיעו לכם גם כל ארגז הכלים שתוכלו להשתמש בהם, הקטעי מידע שמופיעים לכם לשיח המטרים, הסרטון, הדף תצפית, יופיעו לכם כאן דוגמאות על תלמידים שכתבו על הפסולת פלסטיק, המחבט שתצטרכו, שכדאי יהיה להתבונן בו ולהעריך את משימת הכתיבה. יופיע לכם גם מצגת מלווה שאתם יכולות להוריד. זאת מצגת שהיא פתוחה והיא ניתנת לעריכה ולהתאמה, ואתם יכולים לראות פה את כל המשימה, את כל המהלך בצורה מאוד מאוד נגישה. מתחילים פה למשל מידיעה בעיתון שמסבירים את הנושא, אנחנו עוברים לאחר מכן לסרטון עם הקישור לסרטון, מעוררים פה דיון, מאפשרים לקרוא את ההנחיות, לקרוא את המשימות, ובאופן הזה באמת להכיר לעומק את משימות הכתיבה. הלשונית הבאה היא התפתחות הכתיבה, שמאפשרת התבוננות שהיא לא ברמת המשימה, אלא ברמת שכבת הגיל. היא מאפשרת לנו באמת לראות כל שכבת גיל, מה מצופה בשכבת גיל, מה מאתגר בשכבת הגיל, סרטון לכיתה ב', לג' ד' לה' ו', וכאן נמצאים כל החומרים בצורה מרוכזת, המדריך, דפי המשימות, חוברת דוגמאות ומכוונים, יש לכם כאן את כל הטבלה עם כל משימות הכתיבה, ויש פה הרצאה מעניינת ומהממת של דוקטור עמליה בר-און על התפתחות הכתיבה מכיתה א' ועד בוגרי ו', ויש לכם גם בנוסף בקטלוג אפשרות להיכנס לקישור לקורס מבדקי הכתיבה, שפיתחנו בשיתוף עם קמפוס IL. רגע בואו נראה, נפתח. נראה לי קצת כבד, הנה נפתח. אפשר להיכנס, הקורס הזה הוא גם קורס מאוד מאוד קצר, כשעה וחצי, שמסביר על כל אחד מהשלבים, על התפתחות הכתיבה, על כל אחד מהחלקים. ממליצה לכם מאוד להיכנס ולראות את כל השלל הנפלא שיצרנו, ובכל זה במטרה באמת להנגיש לכם את המבדקים ולאפשר שימוש רחב יותר ומעמיק יותר. אז אני אחזור למצגת. תמי, אני רק אגיד לכולם. אני לא שומעים אותך, הדס? תגידי רגע. פשוט להגיד שכל החומרים יישלחו, כי כל הזמן שואלים את זה. אוקיי. תגידי להם את זה. אני רק מציינת שוב, הדס אמרה לי פה שכותבים בצ'אט, איפה החומרים, אז כל החומרים יישלחו אליכם, גם כאן בצ'אט לירז תכף תשלח לכם את הכישורים, וגם לאחר מכן תקבלו איגרת עם כל הכישורים לקטלוג, לקורס, לדף רמה כמובן, וכל החומרים של המצגת בהדרכה, הכל, ושבאמת תוכלו לעשות שימוש נרחב יותר ומעמיק במבדקים. אז אני רוצה להדגים, אז איך הדבר הזה קורה הלכה למעשה? ראינו את המסגרת, ראינו את העקרונות, ראינו למה זה חשוב, איך בפועל זה קורה, איך אנחנו יוצרים תהליך מתחילתו ועד סופו. ולצורך ההדגמה בחרתי משימת כתיבה לכיתות ג' ד', נכנסתי לקטלוג, כיתה ג' ד', בחרתי משימת כתיבה בנושא חברות טובה. אז הנה המשימה שלפניכם, סיפור לפי כותרת, לפניכם כותרת לסיפור דמיוני. איזה סיפור מעורר את הכותרת בדמיונכם? כתבו את הסיפור.
אז אנחנו בעצם רואים פה שהנושא של הכתיבה הוא חברות טובה, והסוגה הוא סיפור. אנחנו לא צריכים לכתוב על חברות טובה בתוך תבנית שקשורה לסיפור. אני לא כותבת פה חוויה על חברות טובה שהייתה לי, אני לא כותבת מכתב לחבר, אני צריכה לכתוב סיפור בנושא חברות טובה. אז אמרנו כאמור שהשלב הראשון הוא התרמה. אז בעצם מה אני עושה בהתרמה, ולמה בכלל צריך את השיח המטרים? אנחנו אמרנו שכתיבה היא מתחילה ממחשבות, וכשאני מגיעה עכשיו לשיעור בבוקר עם 30 תלמידים בכיתה, ואני יודעת שהמטרה שלי עכשיו היא לעודד אותם כתיבה בנושא חברות, סביר מאוד להניח שהם לא חושבים כרגע על חברות טובה, ואני צריכה במסגרת זמן מאוד מאוד קצור לעזור להם כולם להתחיל לחשוב ביחד ולהתכנס על הנושא, לחשוב איתנו ביחד על חברות טובה. אנחנו צריכים בעצם לעזור להם לקדם את המחשבות על נושא הכתיבה, ולעזור להם לבנות בדמיונם את הטקסט, כדי שהם ירגישו יותר מסוגלים ויותר מכוונים לקראת כתיבה. אז אני בטוחה שכל המורות שנמצאות כאן והמדריכות, שמעו לא פעם תלמידים שאמרו, המורה, אין לי רעיון, אני לא יודע על מה לכתוב. אז מה בעצם אפשר לעשות? אני רוצה להציע לכם דוגמה אחת מיני רבות, של דרכים שבהם אפשר לקדם ולהניע את הכתיבה בשיח המטרים. אז הדוגמה הראשונה והעיקרון הראשון הוא שיתוף של המורה. המורה יכולה לבוא לכיתה בצורה של מודלים ובאמת לשתף על חברות טובה. ואני יכולה לספר בצורה אותנטית למשל על מקרה שקרה לי לא מזמן, שהיה לי יום נורא עמוס, ואני מהבוקר מטרטרת ממקום למקום והתעוררתי נורא מוקדם, והיה לי יום כל כך עמוס שאפילו לא הספקתי לאכול, ואני מגיעה בערב שעה מאוחרת לרכבת, ואני מתקשרת לחברה שלי ואני מספרת לה שעברתי יום נורא עמוס וקשה ולא הספקתי לאכול ואני רעבה, ולפניי עוד שעתיים ברכבת, והשיחה מסתיימת, וכשאני מגיעה לביתי כעבור שעתיים, אני רואה את החברה בבית שלי עם סיר שהיא בישלה עבורי, וריחות נינוחים ומעוררי תיאבון, ואני אומרת, הייתי ממש מופתעת שאני רואה את החברה שלי, לא ציפיתי למחווה כזו, להשקעה ולנתינה כזו, שהיא באה וטרחה והכינה עבורי ארוחת ערב. ואז אני אומרת לה כחברה, טוב, אז כבר טרחת, אז בואי נשב ונאכל ביחד. והיא עונה לי, לא, היה לך יום קשה, את צריכה את השקט שלך, תאכלי ותלכי לישון. ובאותו רגע שאני משתפת 5 דקות על שיחה, על דבר שהיה לי באמת אותנטי, וכן, עם החברות שלי, באותו רגע בדיוק כולם התכנסו לחוויה האישית שלי, ובאותו רגע זה היה איזשהו מנוע שאני יכולה ממנו לצאת לחשיבה על חברות טובה. ועכשיו אחרי שאני שיתפתי על חברות טובה, אני יכולה להזמין את התלמידים, בואו אתם תחשבו על חברות טובה, בואו אתם תשתפו בקבוצות קטנות על חברות טובה שלכם, שהייתה לכם, שראיתם, שחוויתם, ותנסו לחשוב מה הופך את החברות לחברות טובה. בשלב הבא, מתוך הדוגמה שלי ומתוך הדוגמאות שלהם, בואו ננסה לחלץ מהי חברות טובה, מה מיוחד בחבר טוב. בואו ננסה לחלץ את הערכים. אז חבר טוב למשל הוא מי שאני אוהב להיות בחברתו, מי שיעודד אותי ויחזק אותי בעת קושי, מי שיגיד לי את האמת, מי שאני יכול לספר לו את הכל, מי שיקבל אותי כפי שאני, מי שיקשיב לי, מי שיעזור לי, מי שאני אוכל לבטוח בו, מי שלא יעזוב אותי. אני מחלצת כאן מהתלמידים דרך הסיפורים שלהם ערכים והתנהגויות שמשקפות חברות טובה. בשלב הבא אני יודעת שהם צריכים לכתוב סיפור בנושא חברות טובה. אז על חברות כבר התחלנו לדבר, ועכשיו אני רוצה לשלב גם את הסוגה. הם צריכים הרי לכתוב סיפור. ואני אומרת להם, רגע, אנחנו צריכים לכתוב סיפור, ולסיפור יש מבנה. הסיפור יכול להיות מציאותי או דמיוני, אבל סיפור צריך להכיל בעיה. אנחנו צריכים לכתוב סיפור שיהיה עם עניין, ושיהיה מסקרן, וסיפור טוב כזה, יש בו בעיה מורכבת, מעין מסע רגשי שהדמויות עוברות. ואני יכולה לתאר את כתיבת הסיפור כמעין ציר שהתלמידים צריכים לעבור אותו. אז בהתחלה, בפתיחה, זה כמו רקע שכותבים קצת על הדמויות, על המקום, על הזמן, ואני יכולה ממש להמשיל את זה לקוביות, שאני מתחילה למקם קוביות במרחב, אני מתחילה להציב עוגנים לקראת איזושהי התרחשות. ככל שאנחנו מתקדמים, אני צריכה לתאר איזשהו אירוע מהתחל, אירוע שבו מתחילה להתעורר פה איזושהי בעיה.
זה כמו יצירת מגדל לקראת אירוע השיא שעומד להתרחש. ואז ברגע אחד נוצרת פה איזושהי בעיה. בעיה שהיא מורכבת, בעיה שהיא טעונה, עם מנעד רגשות מאוד מאוד מרחבים, וכמו שהמגדל מתפרק. אחרי שהמגדל שלנו מתפרק, אנחנו צריכים להתמודד, צריכים להתחיל לאט לאט לאסוף את הקוביות, ולבנות מחדש ועד לכדי יצירה מחודשת של הקוביות. וצריכה לחשוב עם התלמידים עכשיו, בהקשר הזה, בואו נחשוב על הנושא חברות טובה, וכעת נחשוב על בעיה. אנחנו צריכים כל הזמן להתחיל מתוך הבעיה, כי בעיה טובה יכולה להוליד לנו סיפור עשיר ומפותח ומגוון. אז הבעיה יכולה להיות קשורה לאיך החברות טובה, שיש לי איזושהי בעיה חיצונית, והחברות הטובה עמדה לצידי ובאה לידי ביטוי, כמו במקרה שאני תיארתי, שהייתי נורא רעבה עם יום עמוס, והחברה באה ועזרה לי לפתור בעיה שלא קשורה אליה. יכול להיות לנו גם סיפור עם בעיה שהערך של החברות הופר, שהבעיה הייתה בתוך החברות עצמה, על חוסר נאמנות, על ציפייה שלא מומשה בחברות. בשלב הבא אני אשאל את התלמידים עכשיו, כשהם חושבים על בעיה, בואו תנסו לחשוב איזה ערך של חברות משתקף. אנחנו יוצאים שוב מהמקרה הקונקרטי לקומה גבוהה יותר, שמנסה להבין איזה ערך הופר, איזה ערך של חברות משתקף לנו כאן. אז בעצם מה שעשינו כאן, עזרנו לתלמידים ליצור תסריט. התחלנו ממודלינג של המורה, בשיתוף של התלמידים במקרים של חברים טובים. חילצנו ערכים והתנהגויות שמשקפות חברות טובה, והשיח הזה ברמת ההכללה מאוד מאוד תורם גם לשיח הדבור, אבל גם לכתיבה עצמה. לאחר מכן דיברנו על ההגדרה של הבעיה, והבעיה יכולה להיות קשורה או לחברות עצמם, או שהחברות באה לידי ביטוי. בחרנו בעיה סביב ערך החברות, ועכשיו הם יכולים יותר לצאת לדרך. עכשיו הם בשלים יותר, אחרי שכבר הם חשבו על הנושא, חשבו על הערכים, חשבו על בעיות, הם יהיו עם מסוגלות גבוהה יותר ועם יכולת טובה יותר לצאת לכתיבה. אז עד כה דיברתי על תלמידים שאומרים שאין להם רעיון, שצריכים עזרה בגיבוש של הרעיון. אבל יש גם תלמידים שאתם בטח מזהות אותם, שאומרים, יש לי רעיון, הליבה עצמה יש לי אותה, אבל שאני צריך להתחיל לכתוב אותה, אני לא יודע איך להרחיב אותו, אני לא יודע להפוך את הרעיון לכדי סיפור. אני בטוחה שכל אחת ששומעת אותי יכולה לחשוב על תלמיד כזה בראש מעייניה, שאומר, אני יודע מה אני רוצה לכתוב, אני לא יודע איך להרחיב את זה לכדי סיפור. אז בואו נראה מה אפשר עוד לעשות כדי להרחיב את הרעיון. אז בעצם סיפור של חברות טובה, אנחנו יודעים שסיפור צריך להיות מעניין, שסיפור צריך להיות עשיר בתיאורים של רגשות, של מחשבות, לשלב דו-שיח, ובעצם כל סיפור שאנחנו נקרא, הוא בעצם נע בין הציר שמתאר התנהגויות של דמויות, שהוא מתאר את העולם הפנימי שלהם, מה הם חשבו באותו רגע, וגם מה הם הרגישו. אנחנו צריכים לכוון את התלמידים לקראת חשיבה של איך אני יכול לשלב תיאורים של מחשבות ורגשות ושיח בסיפור עצמו. אז אני יכולה לשאול אותם, אנחנו מדברים עכשיו על חברות טובה. אז אם עכשיו ניקח את המקרה שאני תיארתי, ואני אומר לתלמידים, אם עכשיו אנחנו נסתכל מהצד על מה שאני סיפרתי, על הבעיה ועל ההתמודדות, איזה התנהגויות היו שם שמשקפות חברות טובה? בואו ננסה לשים כמו זום אין על אותו סצנה, על אותו אירוע. אז בואו תנסה לתאר אותי ברכבת, שאני עייפה ואני מותשת, ואני יכולה לחפש בתיק שלי כריך או עוגיה, ואני לא מוצאת שום דבר, ואני מגיעה הביתה נורא עייפה ומותשת, ואני פתחת את הדלת, ואז אני רואה את החברה שלי עומדת מולי עם סיר מאוד מאוד, עם ריחות מאוד מאוד טובים ודשנים של ארוחה מאוד טעימה. בואו נראה מה אנחנו רואים מהצד. אז אנחנו נראה פה את הנתינה, ונראה פה עזרה, ונראה אכפתיות, ונראה התנהגות של התחשבות ושל רגישות. וכל הדברים האלו, תראו איך לאט לאט יכול להירקם לנו הסיפור ולהיות רחב יותר. אני יכולה גם לשאול אותם, אם עכשיו תקשיבו לקולות, תדמיינו את אותו אירוע שתיארתי לכם קודם. וכשאני מגיעה לביתי ואני רואה את החברה שלי, מה אני אומר לה? מה היא תגיד לי? איזה שיח יתנהל שם?
בדו-שיח בינינו, בהקשר הזה. אז היה לנו פה שיח של מילים טובות, ושיח של רגישות, ושיח מעודד, ואולי גם צחוק, וגם שבחים, ופליאה על עצם המחווה שנעשתה כאן. אני גם יכולה לשאול, אם אנחנו נראה מהצד את אותו סצנה, איך אנחנו נדע מה הדמויות מרגישות, מה אני מרגישה, מה החברה שלי מרגישה, איך נדע אם הם הרגישו שמחה ואהבה, ביטחון, ציפייה, הפתעה, דאגה, קרבה, ואיך אתה יודע שזה הרגש שהן מרגישות. הרגש יכול לבוא לידי ביטוי, אני יכולה לכתוב, הייתי מאוד מופתעת כשראיתי אותה, אבל אני יכולה גם לתאר ביטוי קולי, איך הגבתי בקול כשראיתי אותה, איזה הבעות פנים היו לי, איזה תנועות גוף היו לי, איזה רגשות, תחושות פנימיות היו לי שקשורות לרגש הזה. בעצם מה שאני עושה, אני מרחיבה כאן בזום גם על הבעיה וגם על ההתמודדות עם הבעיה, תוך כדי תיאור המהלכים והפעולות, בשילוב של דו-שיח, בשילוב של תיאור של רגשות וסממנים רגשיים. זו דרך אחת, וברור לי שזאת לא הדרך היחידה, ואני בטוחה שאם הייתי שואלת כל אחת מכן, מה אתם אפשר עוד לעשות בהקשר הזה, אז בטח היינו מקבלים כאן שלל של רעיונות, ובתוך המדריכים למורה של המבדקי הכתיבה יש באמת המון רעיונות לאיך אפשר ליצור שיח מטרים באמצעות סרטונים, באמצעות קטעי מידע, באמצעות דיון, שאלות מנחות, יש המון אפשרויות בהתאם לשכבת הגיל, ומה שאתם ראיתם עכשיו זו דרך אחת מתוך דרכים רבות וטובות כדי לפתח שיח מטרים לקראת ההכנה לכתיבה. ובעצם איזה עקרונות אנחנו רואים שמשתקפים בחלק הזה. אנחנו רואים פה גם שהשיח הדבור הוא תשתית לשיח כתוב. כדי שתלמיד יהיה מסוגל לכתוב בצורה עשירה ונרחבת ומגוונת, צריך גם את השיח הדבור כאיזשהו מנוע, כתשתית לקראת התפתחות בשיח הכתוב. אנחנו רואים פה שיח דיאלוגי שמתפתח בכיתה ומאפשר גם הזמן לחשיבה וגם הזמן להבעה. השיח מאפשר תגובה גם של המורה, וגם של העמיתים, של התלמידים שיכולים להגיב אחד לשני, לרעיונות, למחשבות. שיחת ההתרמה היא צריכה להיות תואמת גיל. בגילים הצעירים, אז המורה היא באמת תוכל לנהל, וצריכה לנהל את השיח המטרים, ככל שעולים שכבת הגיל, ויש פה מקום למורה קצת יותר לשחרר, והשיח המטרים יכול להיות גם בין תלמידים, בקבוצות, או לפרקים עם המורה. השיח צריך להיות מותאם בכמות ובאיכות התיווך. יש תלמידים שצריכים ממש מעט כדי להתחיל לכתוב, והם יכולים לכתוב בצורה נפלאה, ויש תלמידים שיצטרכו יותר קביים ויותר פיגומים כדי שהם יוכלו להתחיל את משימת הכתיבה. יש לנו עזרים שונים כאמור, סרט, תמונה, קטעי מידע, יצירה נלמדת. השיח המטרים יכול להיות בהרכבים שונים, יכול להיות במליאה, יכול להיות בקבוצה או בזוגות. הוא יכול גם לכלול הדגמות, אני ממש יכולה להראות להם תהליך של איך מתחילה לכתוב סיפור, והם יכולים לראות דרך ההתנסות את כל הלבטים במחשבות, והקריאה קדימה ואחורה. ומאוד חשוב שהשיח התרמה לצד זה שהיא מקדמת את הכתיבה, היא מקדמת מוטיבציה, היא מקדמת מסוגלות. אחרי הכנה כזו, סביר להניח שאתם תשמעו פחות תלמידים שאומרים, אין לי רעיון, אני לא יודע על מה לכתוב, או אני לא רוצה לכתוב. אנחנו בעצם עוזרים להם עם כל היכולות להגיע מוכנים יותר ורוצים יותר להתנסות בכתיבה. עכשיו בואו נראה מה קורה כשכבר מגיע התהליך של הכתיבה. אבל לפני כן שכחתי לציין שכשהתלמידים כותבים, זה הזמן שלנו להרים את המבט ולהסתכל על התלמידים, לראות את ההבעות פנים שלהם, לראות מה קורה בתהליך הכתיבה, האם הם כותבים ככה בצורה נלהבת ונמרצת, האם הם מתוסכלים, יושבים חסרי מוטיבציה, האם הם צריכים עזרה, תיווך, הם קוראים למורה, המורה אני לא יודע איך להמשיך, אני לא יודע איך לכתוב, מה קורה בזמן הזה שהם יחד עם התוצר כתיבה, מה קורה שם בדיוק. ולכשמגיע התוצר, בואו נראה מה אפשר לעשות איתו. אז כמו שהיה לנו במבדק הזה, הבניה בתהליך, וראינו איך יש את השלב של ההתרמה והכתיבה, גם בשלב של הערכה יש תהליך של הבניה. בעצם התהליך של הערכה נועד לעזור לכם להבין על מה להסתכל. תלמיד כבר כתב תוצר, הוא כבר השקיע מאמצים, ועכשיו אני צריכה לקרוא ולהבין מה התלמיד יודע לעשות, ומה הוא צריך את העזרה שלי, ואיך אני אוכל לעזור לו.
והמכוון הזה עוזר לנו להבין איפה התלמיד נמצא ואיפה הוא עוד צריך להגיע. אז לפני שאנחנו נתחיל להציג את המכוון, אנחנו נראה פה את הצירים המרכזיים שקשורים להערכה. אז מצד אחד, המכוון מאפשר את התפיסה של השלם, לראות גם את התלמיד וגם את הטקסט השלם ביכולת להתבונן עליו, וגם לראות רכיבים, לראות את הכתיב ואת הסימני פיסוק ואת התוכן והלכידות, אבל זה לא העיקר, זה לא רק זה בלבד, אלא לצד היכולת לראות פה את השלם, לראות מה קרה לתלמיד בשיח המטרים, מה קרה בזמן הכתיבה, לראות את הטקסט השלם. המכוון מאפשר מסגרת מושגית שהולכת מכיתה א' ועד כיתה ו', ולצד זה עם התאמה לגיל ולסוג הטקסט. מכוון של כתיבת סיפור הוא קצת שונה ממכוון של טקסט מידעי. במכוון של כיתה ב' הוא יהיה קצת אחרת ממכוון של כיתה ה' ו', כי הם מסוגלים ויכולים לדברים אחרים. המכוון הזה מצד אחד הוא מאוד מובנה ומאוד מראה לנו את כל הרכיבים, אבל הוא מאפשר הערכה רכה וגמישה למה שכל מורה תחשוב שמתאים לתלמיד שלה ולשלב ההוראה. אז אנחנו מתחילים להסתכל בתהליך הערכה, ובשונה מתהליכי הערכה שאנחנו בדרך כלל מסתכלים רק על התוצר, פה אנחנו באים ואומרים למורים רגע, אל תתחילו להעריך את התוצר, לפני כן תעריכו את התלמיד, תתבוננו על התלמיד, איך הוא היה בשיח המטרים, האם הוא השתתף, האם היו לו רעיונות, האם הוא היה קשוב, האם הוא שיתף בחברות טובה, במה הוא שיתף, מה אפשר ללמוד עליו בזכות השיתוף, ומה קרה לו כשהוא כתב, האם הוא ניגש לכתיבה בביטחון או בחוסר רצון, האם זמן הכתיבה נוצל במלואו או שאחרי כעבור מספר דקות הוא כבר סיים ולא יכול להמשיך להרחיב, האם הוא היה צריך תיווך נוסף במהלך הכתיבה או לאחר מכן. ועכשיו אני רוצה להראות לכם תוצר של תלמידה בכיתה ד' שכתבה על חברות טובה, ואני רוצה לשקף לכם דיבור פנימי של מורה שבאופן אינטואיטיבי על מה היא מסתכלת. אז אני אדגים פה תוך כדי הקריאה גם על מה אני חושבת, את המחשבות הקוליות שלי, ובואו נראה איך אנחנו מפה יוצאים להערכה על סמך המכוון. קוראים לי, ואני רוצה לספר על מקרה שקרה לי עם חברות, זה בעין. באמצע של הסיפור יש מקרה עצוב, כמה שגיאות, אבל בסוף יש מקרה מרגש ושמח. פעם כשהייתי התכוונה קטנה, גיל בערך 4-5, אולי כשהייתי בת 4-5, אז אני הלכתי, שוב שגיאה, מילה נפוצה, אז אני הלכתי לפארק שוב פעם שגיאה, עם אבא שלי, כנראה הוסיפה לאחר מכן. כשהגענו לפארק ראיתי, שוב שגיאה, את חברות שלי מהגן, היא לא מחברת או מוספיות למילה. הייתי שמחה מאוד ורצתי אליהן, כשבאתי אז אמרתי שלום. אם לא ענו, הם לא ענו לי ופשוט ברחו ממני. אני לא הבנתי למה הן ברחו ממני, ופשוט רצתי אחריהן כנראה. אם לא הפסיקו, הם לא הפסיקו לרוץ ממני, ובדרך שמתי מה? אולי שמתי לב והתכוונה? ובדרך שמתי כנראה לב שהם דיברו עליי וצחקו עליי. כששמעתי את זה מיד, נעצרתי והלכתי לאבא. היה לי מאוד עצוב, פשוט כל מצב רוח נהרס. ואז אני ואבא הלכנו הביתה, ואז, פתאום רצה אליי חברה מאחד החברות שלא התנהגו אליי יפה, וביקשה ממני סליחה, ואמרה שהיא לא התנהגה טוב. ואז על המילים שהיא אמרה לי, פשוט נהייתי שמחה, היא חיממה לי את הלב, ואמרתי לה שאני סולחת. ואז אמרתי לאבא שאני רוצה להישאר, ואבא הסכים. אני וחברה שלי, הלכנו איתה לשחק בכדור שהיא הביאה, היה לנו ממש כיף, ואחר כך עברו ימים, ואנחנו שיחקו בכל מיני משחקים. הלכנו ביחד לפארק. זה הסיפור שרציתי לספר לכם. בסיפור היה מקרה מרגש, וגם מקרה עצוב. וזה סיפור שהיה לי חשוב לשתף אתכם.
זה הקריאה הספונטנית שלנו. כשאנחנו מורות שקוראות טקסט, החיישנים שלנו ישר קופצים לדברים האלו. ישר קופצים לשגיאות כתיב, לשגיאות המורפולוגיות, עד כמה הכתיב קריא, לא קריא, מאורגן, לא מאורגן, וקצת מתפספס לנו רכיבים נוספים. ומה שאני באה להגיד לכם, שבעצם תראו במכוון הזה כהזדמנות, לנסות לראות את העושר ואת המעבר לכתב, כתיב וארגון, את המעבר. ובואו נראה עכשיו איך באמצעות המכוון אני יכולה להסתכל על רכיבים נוספים, מעבר למה שעולה לי בצורה ספונטנית. עכשיו תחשבו שאילולא המכוון, סביר להניח שתוצר כזה, היו בו עכשיו המון סימונים אדומים של שגיאות כתיב, והייתי כותבת למורה, עלייך לשפר את הכתיב שלך, או לכתוב בכתיב יותר תקין, ולא הייתי רואה את מה שבעצם המכוון הזה יכול לאפשר לי לראות. בעצם אני באה להגיד לכם, המכוון בא להציע לכם, שלפני שאתם מסתכלים על הרכיבים, בואו נסתכל רגע על השלם, על הטקסט השלם, ובואו נסתכל לא בעיניים של מורה, כי מורה רואה ישר את מה עוד חסר, מורה רואה את השגיאות כתיב, את המורפולוגיה, את הארגון, כקוראת. אם עכשיו אני הייתי האימא של אותה תלמידה, והייתה מספרת לי על הסיפור, אני הייתי מתייחסת פה לחוויה עצמה, לליבה של הסיפור. יש לנו כאן סיפור על ילדה, שמספרת חוויה מהעבר, שהיא חוותה את זה, על מקרה שהיא באה נלהבת לחברות שלה, והם דחו אותה, הם העליבו אותה, היא חשה מאוד דחויה ולא שייכת, ורצתה לחזור הביתה. ואז ברגע שמפנה, יש פה התנצלות והתחברות מחדש. הסיפור כסיפור מאוד מעורר עניין, מאוד מסקרן, מאוד מרגש בתוכן שלו. בואו נסתכל קודם על התוכן של היצירה עצמה, של הכתיבה עצמה, לפני שנגיע לרכיבים. בואו ניתן מקום לחוויה של הכתיבה. אז כקוראת אני אתייחס, האם הסיפור מציאותי, איזה רגשות וערכים עלו בסיפור, מה אני יכולה ללמוד על התלמידה בזכות הסיפור. אז כמורה אני יכולה להתייחס, איזה דבר בולט בכתיבה, הרעיון שלו, האורך של הטקסט, המובנות שלו, היבט לשוני מיוחד. אז אני יכולה באמת לכתוב לילדה שהמקרה שהיא תיארה היה מרגש ונוגע ללב, ששמחתי לקרוא שבסוף הסיפור שלה הסתדר, ויש מפנה חיובי והכל הסתדר. תחשבו על תלמידה שמקבלת משוב כזה, לצד רכיבים נוספים. יש פה איזושהי אמירה שאני רואה אותך דרך הכתיבה. אני לא רואה רק את הכתיב שלך או את הארגון, אני רואה פה את המסר שכתבת, וזה דבר שהוא מאוד חשוב לשקף, והוא נותן המון כוח לתלמידים. עכשיו אני יכולה להתייחס לתוכן. באיזה מידה התוכן של הטקסט מפותח? מפותח היטב, מפותח מעט או מצומצם. שימו לב שבסיפור הזה, אם אנחנו רגע נשים בצד את כל השגיאות כתיב שהיו ואת חוסר המובנות בחלקים מסוימים, יש לנו כאן תיאור השתלשלות אירועים בצורה נרחבת. מתחילתו ניתנה איזושהי הקדמה קצרה, שהגיעה לפארק, המפגש עם הבנות, אותה תקרית לא נעימה, ההתמודדות שהיא רצתה לחזור הביתה, ואז ההתפייסות, החזרה למשחק, וגם מה קרה בזמן הרחוק. יש פה תיאור מאוד רחב של השתלשלות האירועים, תוך כדי שילוב של תיאורים, של פעולות, של רגשות. היא גם הציגה את העמדה שלה, היא מעורבת בנושא. תראו איזה יופי אנחנו יכולים לראות, שיכול מאוד להיות שלא היינו רואים אם היינו מתייחסים בערכה הספונטנית שלנו. הרכיב הבא מתייחס ללכידות. באיזה מידה הטקסט לכיד, מקושר, יש פה איזשהו מבנה לוגי שמארגן את הכתיבה. באיזה מידה הטקסט לכיד, באיזה מידה הרעיונות והמידע קשורים זה לזה. באיזה מידע נעשה שימוש באמצעי קישור יעיל ותורם. אז אפשר להבין מהסיפור של ילדה כתבה כאן, שבהחלט יש פה לכידות. זה כתוב בה לפי סדר ההתרחשות שלהם. אם כי אפשר גם להתרשם שאין פה מספיק מגוון במילות קישור. ואם היה לה פה יותר מילות קישור, אז זה היה מאוד יכול לשדרג את הכתיבה שלה. לאחר מכן, כעבור זמן, לפני שנים שהסיפור הזה התרחש, היכולת להשתמש במילות קישור היה יכול מאוד להוסיף ללכידות של הטקסט. אז עבדנו על התוכן ועל הלכידות. על לשון הטקסט, מה רמת הלשון בטקסט, גבוהה, בינונית, האם יש גיוון באוצר מילים, האם יש תקינות מורפולוגית ותחבירית, ובסוף אני אסתכל על סימני הפיסוק. האם היה סימני פיסוק? אני אתייחס פה לכתיב, לשגיאות כתיב שהיו לה. שימו לב שרובם הם שגיאות שלא פוגעות בקריאה, הם שגיאות מסוג הומופוניות, הכתב יד שלה היה מובן וקריא ברובו, הארגון על הדף היה מאוד מאורגן,
שימו לב שהמכוון כאמור נותן את האפשרות באמת להסתכל על השלם וגם על החלקים. בסוף, עם כל מה שאספתי מהתוצר, אני צריכה לחשוב מה אני רוצה להגיד לתלמידה על התוצר שלה. אני לא יכולה להגיד לה את כל מה שראיתי והתרשמתי, כי זה יהיה המון המון מידע שלא בטוח שתדע מה לעשות עם המידע הזה. צריכים לחשוב כרגע מה אנחנו רוצים לזקק ולהגיד לה, שבאמת היא תוכל להשתפר בכתיבה שלה ותוכל להתקדם. המשוב הזה כאמור יכול להיות או כתוב על גבי פתק קטן, או שאפשר לזמן לשיח, שפה אפשר לראות ביחד את התוצר, לקרוא אותו ביחד, לזהות ביחד מה התלמידה מעידה שקשה לה, במה היא הייתה רוצה להשתפר, לשקף לה מה אנחנו ראינו בתוצר, איך היינו מציעות לה להתקדם ולתרגל ולשפר את הכתיבה שלה. לסיכום, אני רוצה לסכם שבאמת הכתיבה היא לא פשוטה, אבל היא באמת פשוטה יותר, באופן שבו המפדקים האלו פותחו, השלבים השונים, הדגשים בכל שלב, ובאופן שבו המבדקים האלו מונגשים, גם בקטלוג וגם באתר של רמה עם כל חומרי העזר, וגם כדי להגיד שבאמת, כי רק באמצעות כתיבה אפשר לקדם כתיבה, והכתיבה יכולה להתאים בכל יום וגם היום. אז אני רוצה, לפני שאנחנו נצא לשאלות, קודם כל להודות לכם על ההשתתפות, ועל זה שנשארתם איתנו, ואנחנו נפתח את זה לשאלות. לירז?